לילה קשה עבר על חברי הליכוד. אתה מרוצה מהתפקיד המיועד? איזה תפקיד מיועד? אני לא יודע, תספר לנו אתה. שאני ידע, אני אספר. היום הם זכו לפחות בהתרת הספקות. אני, עמיחי שיקלי, בן איתן וקמיל, מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. בראש רשימת המאוכזבים, דני דנון ודוד אמסלם, שלא יהיו חלק מהממשלה הקרובה. אני ראיתי את אמסלם, אני ראיתי את דוד ביטן, מוחאים כפיים יחד איתי לראש הממשלה. אני לא רואה כל מחלוקת היום שאפשר להתגבר עליה. הדמוקרטיה ניצחה. ולמרות האמירות הללו, השניים זועמים והם לא לבד. מר אדלשטיין, ידוע איזה תיק תקבל? אדלשטיין לא סולח לנתניהו על שהציע לו אך ורק את תפקיד יושב ראש ועדת החוץ והביטחון בכנסת. חבר הכנסת אקוניס, הוא עדיין מאוכזב שאתה לא יושב ראש הכנסת? בוא נהיה בסדר. צריך לעשות את התפקיד הטוב ביותר למען אזרחי ישראל. אקוניס מתכוון לעשות טוב, אבל יעשה זאת ממשרד המדע, משרד קטן שכבר כיהן בו בעבר. מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. ואילו גבליאל סרבה לקבל את המשרד לשוויון חברתי והסכימה רק לאחר הקראת שמות השרים לקחת את משרד המודיעין הקטן. מלאכת ההרכבה שנעשית על ידי נתניהו נעשית מתוך ניסיון גדול. ולהתנגדות של ישראל כץ להיות שני ברוטציה במשרד החוץ. גם העניין הזה ייפטר, תסמכו על נתניהו, תודה רבה. ישראל כץ אומנם הסתדר, אבל כרגע הושבע לשר האנרגיה, תפקיד שלא רצה. האם אתה מוכזב מהצעה שנתניהו לכן שני בתפקיד? למלא באמונה את תפקידי כחבר הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. בעוד שנה יחליף את אלי כהן כשר החוץ למשך שנתיים, כך שתישמר לכהן השנה האחרונה בתפקיד. בקשה מצוינת, חכה למחר, חבר הממשלה. למלא באמונה את תפקידי כחבר הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. אז יש בליכוד מי שחגג את ההשבעה והשדרוג בתפקידים, ויש כאלה שפחות.